אני משער שרוב האנשים שיושבים בחדר שמעו על המעצר שהיה ממש השבוע של חמישה פעילים למען זכויות להט"ב במרכז מוסקבה. התוכנית שלהם הייתה בעצם להגיש לפרקליטות את כל מאות אלפי החתימות כאילו שנאספו. היו כמה קמפיינים שעסקו בזה במקביל, אני חושב שיש הרבה אנשים כאן ראו את זה ברשתות הפרטיות. היה גם קמפיין של MST, היה גם קמפיין של הוועד להצלת הלהט"ב בצ'צ'ניה, שהחברים שלנו כאילו יזמו, שהגיע ל-400 אלף חתימות, על עצומה שקוראת לחקור את הרדיפה, המעצרים, גם לכל הפחות שלושה מקרי רצח שונים של להט"בים בצ'צ'ניה. איך שהם יצאו מהמכונית, אז כל אותם חמישה פעילים נעצרו, נלקחו לתחנת משטרה, כל הארגזים כאילו של החתימות נלקחו מהם. כלומר, עצם ההגשה של החתימות הוגדרה על ידי הרשויות כפעולה של הפרה של הסדר הציבורי. אותם כאילו פעילים שוחררו אחרי 3 שעות, אז זה גם משהו שכדאי כאילו לקחת כאילו בפרופורציה. אבל מעבר לזה, הלחץ שנוצר גם ברמה הבינלאומית וגם ברמה המקומית כאילו על המשטר של פוטין, כן, גרם לו בעצם לשנות את הטון, לשנות את הרטוריקה. הוא אמר שהוא נתן כנשיא הוראה ולפרקליטות כאילו לעשות את כל הצעדים הנדרשים כדי שהחקירה הזאת כאילו באמת תקרה. עכשיו, זה דבר שהוא ממש לא ברור מאליו משתי סיבות. הסיבה הראשונה, שבשבועות הראשונים התגובה שלו הייתה אחרת לחלוטין, הוא בכלל לא התייחס לזה. הוא שלח את הדובר שלו פיסקוף להגיד ש... אוקיי, זה פורסם באחד מהעיתונים, אבל לא מעבר לזה, לכן אין מה לחקור, כי אין שום עובדות כאילו וכדומה. והדבר השני, כי כן נוצר איזשהו סטטוס קוו בין המשטר המקומי בצ'צ'ניה לבין המשטר כאילו של פוטין במוסקבה, שמוסקבה לא מתערבת במה שנעשה בצ'צ'ניה, בטח לא נותנת הוראות לפרקליטות ולמשרד הפנים להתחיל לחקור כאילו את מה שהולך שם, כי זה מין טריטוריה שנשלטת על ידי הדיקטטור המקומי רמזן קדירוב, שהוא מן הסתם אמר שכל הטענות בגין רדיפה של הלהט"ב זה פשוט פיברוק וניסיון להשחיר את פניה של הרפובליקה הצ'צ'נית. ולמה? כי לטענתו לא יכולה להיות רדיפה של להט"בים בצ'צ'ניה, כי אין להט"בים בצ'צ'ניה, והנציבה שלו לזכויות האדם בצ'צ'ניה הוסיפה גם כתפקידי מצחיק, שגם אם היו להט"בים בצ'צ'ניה, אז המשטרה לא הייתה צריכה לטפל בבעיה הזאת, כי המשפחות היו כבר מטפלות בבעיה הזאת בעצמם, כלומר היא נתנה לגיטימציה ישירה ומוחלטת לרצח של להט"בים, שזה פשע כשעצמו שמתווסף על כל העדויות. צריך להגיד שכן יש שיח רחב בתוך החברה הרוסית על ההתרחשויות האלה. לא הצליחו להשתיק את זה וגם לא הצליחו להביא למצב שבו הכל פשוט כאילו מוכחש, ואומרים שזה פשוט כאילו לא מבוסס כאילו עובדתית. עכשיו, איך זה נוצר? זה נוצר בין השאר על ידי כאילו פעולה מאוד תקיפה של הוועד להצלת הלהט"ב בצ'צ'ניה, אנחנו אומרים הגנת הלהט"ב, כאילו השם האמיתי זה הוועד להצלת הלהט"ב, כן? כי הוא גם אשכרה הציל משם אנשים. בעצם הוועד הזה הוקם בראשון באפריל, ביום שבו פורסמו הידיעות הראשונות כאילו בנובה גזטה, ומאז הוא הצליח קודם כל להגיע לסביב קרוב ל-100 להט"בים מצ'צ'ניה עצמה, וגם לגבות מהם עדויות ממקור ראשון, אפרופו כל השאלות שגם צצות בפייסבוק וברשת, איך אתם יודעים, זה רק עיתון אחד, זה רק כתבת אחת, זה לא נכון. יש כבר עשרות כאילו עדויות שנאספות בצורה שיטתית, ויש גם עכשיו כאילו דוח מסודר שהרשת הלהט"בית הרוסית כאילו שוקדת עליו, שהולך להתפרסם כאילו ממש כאילו מתישהו כאילו בשבועות כאילו הקרובים, אבל כבר התפרסמו כאילו עדויות כאילו כתובות. הוועד הזה הצליח לסייע בפועל ל-40 אנשים לעזוב
את האזור. אגב, לא כולם רוצים לעזוב, לא כולם יכולים לעזוב, זה נושא שמאוד מורכב. אחד מהנושאים המרכזיים זה גם לבקש מקלט רשמי עבור אותם האנשים כאילו במדינות אחרות. ישראל, אגב, על פי החוקים של המדינה, לא מעניקה מקלט כעיקרון באופן מוחלט לאנשים שנרדפים בגלל הזהות המגדרית או הנטייה המינית שלהם, כמדיניות. וזו אגב מדיניות שאנחנו צריכים להיאבק נגדה פה ולהעלות את זה כמה שיותר גם בהקשר כאילו של הקמפיין הזה. אני הייתי שם כאילו גם בהפגנה שהייתה, שהתארגנה בשישי במאי במרכז מוסקבה, שהייתה באופן כללי נגד זיכוי פוליטי, שהשתתפו בה כ-5,000 איש, והפעילים שלנו, כאילו הפעילים ב-CWI ועוד כאילו פעילים סביב המרכז הגאה כאילו במוסקבה, שגם נמצא שם במחתרת, אבל הוא נמצא וקיים ופעיל כאילו ביום יום, הצליחו לארגן שם גוש עם דגלי גאווה, עם שלטים כאילו נגד הומופוביה ונגד הרדיפה כאילו בצ'צ'ניה, שחלק מהדרישות שם הן בעצם דרישות כאילו שנוגעות כאילו לכל השטח של רוסיה, שזה גם בעצם מאבק למען זכויות דמוקרטיות, נגד דיכוי פוליטי, נגד כל הקונספט של בתי כלא סודיים. כאילו אנחנו רואים הרבה פעמים ברשת מדברים על זה שבצ'צ'ניה הקימו מחנות ריכוז להומואים. זה לא נכון. כאילו אין מחנות ריכוז ללהט"בים, זה לא המצב. אבל מה שכן קיים זה בתי כלא שבן אדם יכול להיכנס לשם ולצאת משם ללא שום רישום וללא שום דין וחשבון לשום רשות וגם לא לאדם עצמו. אז בעצם הלהט"בים כאילו שנעצרים, הם נכנסים לאותם בתי כלא סודיים ואין להם אפילו דרך אמיתית להוכיח שהם נעצרו בגלל הנטייה המינית שלהם, כי הם לא מקבלים שום רישום כאילו בשום אשמה.